אני עומד להציג בפניך דרך חשיבה לחיים טובים יותר, הדרך לחופש כלכלי. בכל עבודה או עסק, כדי להצליח להרוויח כסף, 100% תלוי בך, ו100% תלוי בכלי רכב שלך. אם הכלי רכב שלך לא יכול לעבור את 100 קמ"ש, לא משנה כמה אתה תלחץ על הגז, אתה לא תעבור את 100 קמ"ש. אלא אם כן, תחליף כלי רכב, או שתעבור לכלי תחבורה אחר שבכלל לא חשבת עליו. ואז אתה יכול לתת גז ולעבור בקלות את 100 קמ"ש. עכשיו אני משווה את זה לשכיר. עבודה כשכיר, לא משנה מה אתה תעשה וכמה תיתן למערכת, המשכורת שלך לא תעבור את המשכורת הקודמת. אלא אם כן, אתה איש מכירות שמתוגמל גם מבונוסים. לדוגמה, קופאית או מוכרת בחנות שמקבלת 22 שקל לשעה. לא משנה, גם אם יהיה לה לקוח אחד או מיליון לקוחות, היא תקבל עדיין 22 שקל לשעה. משרה מלאה זה רק 4,100 שקל. אם יש לך בונוסים בנוסף של עד 600 שקל, המקסימום שאתה יכול להרוויח זה רק 4,700. כמו רכב שהמקסימום שלו 100 קמ"ש. מה שאני עומד להציג לפניך זה עבודה כיזם, שילוב של מינוף זמן, פרויקט מיוחד שנותן לך אחוזים הולכים וגדלים, עסק עולמי. עד שלא תראה את האתר, אתה לא תבין על מה אני מדבר. ההכנסה החודשית כמעט ולא מוגבלת. זה לא רכב, זה מטוס. כנס ותראה.